كده بقى رايح. وقت كده دورت اجي على طول. شد ايه ايه يا بتقول كم ايه يا بتاعت فير جاما جيم اخوي خلاص تزهر و תחבור אליי, אני לא רואה אותם, לא יכול לחפות עליך. אופיר הורג פה את כולם, הוא לא צריך אותך. סבבה. יש עוד אחד מהם שנמלט. אליהם פה. אופיר, הנה הוא מולך, מולך. וואו, שיט. מישהו אחר. מישהו אחר מולי. תעזור לו, תעזור לו מלמעלה. רגע, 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 אני בדרך. היי, סי.ג'י. יש לך עוד שם. אבל... מי מי? עוד שניים. רץ איתך, אופיר. איפה עוד שניים האלה?